היי חברים, אנחנו בחלק 5, בחלק האחרון שלנו. שמתי פה ביית קרח ממש פיצקי, שאפילו לא יראו אותה. עכשיו אנחנו מכניסים את זה למקפיא. ל5 שניות או 5 דקות משי? 5 דקות. 5 דקות. בינתיים נוכל לנו שלוק. התכוונתי לסגול. לא, התכוונתי לוורוד. אני לא אוהבת צבע ורוד, אבל זה הוורוד. לא רוני, אבל אנחנו צריכים עוד חלק. גם חלק 6. טוב, אנחנו מאוד מצטערים שהחלקים שלנו הם מאוד ארוכים, אז אנחנו ננסה כמה שיותר להספיק, אז בחלק 6... אני הוורוד, רוני. אוקיי, אז אני אהיה הצהוב, זה לא כזה משמעות. אז תקשיב חברים, אתם רוצים את החלק האחרון? תכתבו לנו בתגובות. תכתבו אצבע שנייה, אוקיי. תכתבו לנו בתגובות אם אתם רוצים חלק 6, וזה יהיה החלק האחרון. טוב, ביי חברים, שתגידי ביי. ביי.